sino ade, sino ade. גדוד 450 ביסלח 450 ביסלח 450 שחיסלתם את סינואר ביסלח 450 ביסלח 450 יצחק מאיר גייס למעלה ממיליון דולר עבור חיילי צה"ל מתחילת המלחמה כתב גם שיר לגדוד והוא יסכם את הערב וכבוד הרב תודה רבה על כל מה שאתה עושה ותעשה גם לגדוד בעזרת השם בעתיד תודה רבה, חבר'ה, תודה רבה לכם מכל הלב. רציתי להגיד, כששמענו את החדשות הטובות בזכותכם, אז כתבתי את השיר הזה במוצאי יום טוב ראשון, וכל סוכה שביקרתי, ניגנתי את השיר, ואני אמרתי את המשפט, אנשים ענו. ואני אמרתי, אנשים ענו. והחלום שלי זה היה להשיר את זה איתכם. אתם בעד? Sweet, here we go. עשינו הדרך! עשינו הדרך! Sinwade. Oh, walking down in the tunnel shack. Yeah, we shot really fat. Depends the way you look at time. Give me I'm Israel Chai. Say Sinwa Ade. Sinwa Ade. Sinwa Ade. Sinwa Ade. Sinwa Ade. Sinwa Ade. Amacho Sinwa Ade. Sinwa Ade. Sinwa Ade. תודה רבה לכם! מכל הלב, תודה רבה מכל הלב, אין עליכם. וחשבתי להשאיר שיר אחד איתכם, לכבוד המצב שעדיין נשאר, כי זה היה קצת שמח השיר הזה. Oh, keep on the way I make a
מפלוגת כפיר, מחלקת שמשון. קודם כל אני שמח שכולנו פה, ואין יותר מדי אבדות בדרך. חוץ מסינואר עשינו עבודה מטורפת בעזה, ווואלה, שאפו לכולנו. אני, האמת, יצאתי קצת במזל, קצת עם בעצם קרב מול מחבל. הרבה דברים מאוד מלמעלה קרו שם, כמו שני רימונים שלא התפוצצו שהוא זרק. אז נראה לי מתאים לקרוא ביחד כולם הגומל. אז בואו אני אקריא רגע. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, הגומל לך מחייבות טובות, שגם לה אני כל טוב. אמן. Thank you.
מטורפים על החיסול של סינואר. תשמרו על עצמכם, סומכת עליכם, ושולחת לכם מלא חיזוקים ואהבה ו... פפחים. ביסלח 450, אני אצביע לכם כל השנה, ובטח בימים האלה, אני אאחל לכם את כל הטוב שבעולם. תודה ענקית על כל מה שאתם עושים ועל כל מה שאתם עוד תעשו. והלב שלכם במקום הנכון ובצד הנכון. ואני מאחל לכם ימים טובים ושמחים, שנשמע בשורות טובות וחדשות טובות. תשמרו על עצמכם ושתהיה שנה הכי טובה שיש. אוהב אתכם ומאחל לכם את כל הטוב של העולם. אני רוצה להגיד לכם שרק קלטתי כרגע, ככה, אתם יודעים, עוד לא התעוררתי, והייתי חייבת לעשות לכם סרטון. אני חושבת שאין זמר בעולם שאני מעריצה. אני מעריצה את צה"ל. בסלח 450 אני רוצה להגיד לכם תודה. תודה, אתם אלופים, אלופי עולם. תודה רבה מכל הלב. אתם פשוט גיבורי על. אני מצדיעה לכם. אהלן כל חבר'ה, בגיל 450. רציתי להגיד לכם קודם כל הכבוד. תודה גדולה מאוד על מה שעשיתם. כולם יודעים מה עשיתם. אז באמת כל הכבוד ומדהימים. תודה. רציתי לאחל בהצלחה בהמשך בכל מה שאתם עושים. ושתשמרו על עצמכם, שכולם יחזרו הביתה כמה שיותר מהר ובשלום. וזהו, להגיד המון המון תודה. אנחנו חושבים עליכם ומעריכים אתכם ואוהבים אתכם על כל מה שאתם עושים. ואני מקווה לפגוש אתכם בקרוב את כולכם. תודה, שלום. החוקים שלי מביסלח 450, הרידות שחסר את סינואר. אני אוהב אתכם, תדעו שסינואר היה בצעירותו סרט שחור לבן, וזה כמו סינואר. קומדיה זה המקצוע שלי, ולכן אני כל כך טוב בזה. זהו, אני רוצה למסור לכם את אהבתי ממני ומאשתי שתחיה פה. כן, תמיכה יש לי, ואני תומך בכם, תמשיכו להילחם, תהיו חזקים, ותאכלו שוקולדות, אה? ביסלח 450, שחיסלתם את סינואר, יא מן. אני רוצה להגיד לכם קודם כל תודה רבה, שאתם חמודים, תשמרו על עצמכם, תהיו עירניים, בעזרת השם שהמלחמה תיגמר, שתחזרו אלינו בשלום, עם בריאות הגוף והנפש, ואני אוהבת אתכם. ובסוף חייכתי והיה לי משהו בשל, אז הנה, אומרת שוב, אני שרופה עליכם, אני אוהבת אתכם, תשמרו על עצמכם. ביסלח 450, תותחים. קודם כל רוצה לומר לכם תודה, שוקרן. תודה שאתם נלחמים עבור המדינה שלנו, תודה שאתם מסכנים את עצמכם למען כולנו, ותודה ענקית שחיסלתם את הבן עוולה הגדול ביותר שיש. וואלה, אני מקנא בכם. אז רק תשמרו על עצמכם, שיהיה לכם בהצלחה בהמשך השירות. ותחזרו בשלום הביתה. גאה בכם ומצדיע לכם. ועוד דבר. יש פה איזה קצת גאוות יחידה, כי גם אני שירתי ועשיתי קורס מקים בביסלח 450. אוהב אתכם. ביסלח 450, עושים אתם. אני בטוסקנה, והחדשות תפסו אותי ועשו לי צמרמורות בכל הגוף. אז תדעו שאני מעריך את העבודה שלכם במשך כל השנה, אבל בטח ובטח בשבוע האחרון. מצדיע לכם. שלום לכם, אני ביסלח 450, אני מבין בטיפה שרת, שאני רוצה לשאול לכם חיבוק ואהבה ולהגיד לכם תודה על העבודה הקשה שאתם עושים, על הגבורה שלכם. רק שתדעו שהוספנו אתכם, נותנים לכם מקום של כבוד בהמנון הלוחם ההופעות. סחטיין עליכם באמת מצדיעים, תשמרו על עצמכם ועלינו. נפגש בקרוב אני מקווה. ביי, נשיקות. ביסלח 450, שחסרתם את סינואר, 100 מהם, אני רוצה להגיד לכם
ביחד זה אחדות, זה עמוק, אבל הוא פה, הוא כבר מחכה בעזרת השם.